שלום לכולם, אנחנו בשאלה מספר 4 מתוך הפרק המילולי השני של מועד סתיו 2019. שאלת אנלוגיות, יש לנו את המילים להטריח וטרחה. ננסה לחשוב כמובן על הפירוש של המילים האלה וליצור את ההקשר. אז להטריח משמעו כמובן ליצור טרחה אצל מישהו. אני רוצה, אם אני מטריח מישהו, אני גורם אצלו, יוצר אצלו טרחה. אז נוכל לרשום שההקשר בין המילים הללו A שווה ליצור B. וכעת ניגש לתשובות. אז בואו נראה. תשובה מספר 1 אומרת לנו לאתר ומקום. האם לאתר פירושו ליצור מקום? כמובן שלא. המשמעות של לאתר היא למצוא מקום. בואו נראה תשובה מספר 2. יש לנו לבאר ופירוש. המשמעות של המילה לבאר זה לתת פירוש, לספק פירוש, לא ליצור פירוש. לבאר זה להסביר משהו. נוכל לפסול גם את התשובה הזאת. תשובה מספר 3, יש לי לסקרן ועניין. משמעות המילה לסקרן היא ליצור עניין. לגרום למישהו להתעניין במשהו, זה בעצם לסקרן אותו. אז זאת באמת התשובה הנכונה. תשובה מספר 4 תיפסל כי להצחיק, משמעו לא ליצור הלצה, אולי לספר הלצה על ידי סיפור הלצה, ולכן גם זאת תשובה שתיפסל. ותשובה מספר 3 היא הנכונה. בהצלחה!